הציפייה העיקרי שלי זה ניצחון מוחלט. לא פחות מזה. אין תחליף לניצחון. אני שומע באולפנים ופרשנים וכל מיני זה מסבירים, אי אפשר ולא צריך. אפשר, צריך, ואין לנו גם ברירה אחרת. ניצחון מוחלט. המפלצות האלה יובסו עד הסוף. שוק על ירך. שוק על ירך. אין תחליף לניצחון. זה הציפייה העיקרית שלי, ואני מקווה גם שלכם. אני בטוח גם שלכם. מה שיותר חשוב בעיניי, זה הרוח שלכם. והרוח שלכם זה הרוח של עם ישראל, ושל אזרחי ישראל. ואני רוצה שתדעו שאני סומך עליכם, אני מאמין בכם. אני יודע שזה לא פשוט להיות מפקד, או מפקדת, זה לא דבר פשוט, כי פתאום אתם מומסים על הכתפיים שלכם אחריות, אחריות לבצע את המשימה, אחריות לעשות אותה בדרך הטובה ביותר, אבל כל אחד מכם נושא על הכתפיים שלו את גורל עם ישראל ואת גורל מדינת ישראל. זו לא הפרזה, אני חושב שהיום כל אחד וכל אחד מכם מבינים את זה.